היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. קיבלתי את הטיפסים החתוכים, הטיפסים של הפרנש. מי שלא מכירה, ניתן לעשות איתם פרנש. הם מאוד לא אוהבים, הם דקים. זה עובד הכי טוב בתוך הבנייה, באקווריום. ורציתי להראות לכם איך אני עובדת איתם. כי היו לי כמה שאלות ששאלו אותי אם אני מכירה את זה ואיך ניתן לעבוד. אז היום היה לי זמן לעשות כמה דברים, ואמרתי שאני חייבת להכניס את זה ושיהיה על זה סרטון. אז כמובן שעשיתי, כבר הכנתי, עשיתי עם אבקת אקריל שקופה ואבקת אקריל ורודה. אתם תראו בסרטון שהשקוף הרבה יותר יפה, והוורוד טיפה נוגע בפרנץ' וזה פחות יפה. אבל על הציפורניים של הלקוחה, זה הכי טבעי שיש בעיניי. כאילו השקוף יכול להיות יפה על הטיפס, אבל הוא פחות יפה בעיניי על הציפון, כי אין לה גוון, היא נראית מתה כזאת. אני לא אוהבת את המראה הזה, אני אוהבת שטיפה יש את הוורוד הזה, טיפה גוון של ציפורן טבעית. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. כמה אהבה יש בנשמה, גם כשאת בוכה את כל כך יפה, כמה אהבה יש בך נשמה, גם כשאת שמחה את תמיד יפה. טוב, אלו בעצם הטיפסים של הפרנש, ומה שקל לעבוד איתם שיש לי מקום לאחיזה. אני קודם כל מודדת את הפרנש שמתאים לי לגודל של הציפורן, באמת להסתכל מכל הכיוונים שזה מגיע עד הסוף. מה שאני עושה, אני לוחצת עליו ואז הוא נפתח ונפרס לי על כל הציפורן, במקרה הזה על הטיפס. ברגע שאני הגעתי לגודל הרצוי, אני שמה מעט דבק, בדיוק כמו שאנחנו עושות בטיפס רגיל, שמות מעט דבק. אני לא חוסכת פה בדבק, אני שמה. כאן אין מקום לראות אם לא הדבקתי טוב, כי זה בעצם פרנץ' וזה אטום, אז ההדבקה חייבת להיות טובה מאוד, שלא יצא ללקוחה, כי ברגע שההדבקה לא טובה, אז הכל יוצא ממש עם הטיפס, עם הכל. אז בדיוק כמו בציפורן שאנחנו מדביקות טיפס ומקפידות שלא יהיה בועות ושהכל ידבק כמו שצריך, אותו דבר כאן. אני לוחצת חזק ואני מחכה כמה שניות שזה ידבק, ואז אני מתחילה לשייף. אני הדבקתי מהטיפס גדול שקצת יוצא החוצה, אבל אני מעדיפה לשייף פה מאשר שהפרנש יהיה לי קטן. לאחר שזה נדבק, אני לוקחת קאטר וחותכת את האחיזה שלי שהייתה, ואני מתחילה לשייף. אז אני מתחילה פה, משייפת את זה, ואני נכנסת פה ומשייפת את הפרנש. תסתכלו ככה, למרות שזה טיפה יצא החוצה, אתם יכולות לראות את זה כאן, הוא יצא, אבל העדפתי לקחת אחד טיפה יותר גדול על מנת שזה יהיה מדויק בצדדים. זהו, יש לי פרנץ' מושלם ללקוחה. אפשר לעשות את זה כשהיא חוזרת למילוי, לדקק לה את כל הציפורניים ולהדביק את זה. אפשר לעשות את זה גם כן בבנייה, אבל אי אפשר לעשות את זה על ציפורן טבעית, כי יש כאן טיפה הגבעה. אם למישהי זה לא מפריע, היא יכולה לנסות, אבל לדעתי מומלץ לעשות את זה מתחת לציפורן בנויה. עכשיו, מה שנותר לי בעצם זה רק לבנות. אני שמה כדור מעליו ועליו אוזן ומחליקה. שימו לב שאני לא לקחתי אבקה שקופה, לקחתי אבקה שהיא מעט יש לה גוון ורוד עדין. אפשר לעשות את זה גם בשקוף, אפשר לעשות את זה גם בוורוד עדין.
אני מבחינתי כבר עובדת עם ההפקה הזאת לכל, גם שאני עושה פרנץ' קבוע ולא בטיפס. מחליקה וממשיכה לבנות עד למעלה. חשוב פה להתחיל די מההתחלה, כדי לחסות את הפלסטיק של הפרנץ' הלבן, אחרת אני אוציא אותו בשיופים. ולכן אני חושבת שצריך לשים גם כדור עליו, או אפילו טיפה מעליו, אבל העיקר שיהיה עליו חומר, ושאני לא אשאף אותו בטעות. אז עוד כדור קטן, ואני אחזור אליכם מיד שזה יתייבש, אני אשייף מעט ואני אראה לכם את התוצאה הסופית. החלטתי גם להראות לכם איך זה נראה עם הפקה שקופה, כי אני פשוט עושה את הטיפס על הפרנש, על ה... כי אני פשוט עושה את האקריל על טיפס, ויכול להיות שזה נראה מאוד מאוד ורוד, למרות שעל הציפורן זה ממש לא ככה. אז בשביל שתראו את זה בצורה יותר מדויקת, אז אמרתי שאני אכין בעצם שניים, גם בשקוף וגם בוורוד בייבי, ומה שתרצו תבחרו לעשות. אין ספק שעל הטיפס זה נראה הרבה יותר יפה, אבל על הציפורן אני יכולה להגיד לכם מניסיון שאני עושה פרנץ' קבוע, אני משתמשת בהפקה שהיא ורוד עדין ומתקבלת תוצאה מאוד יפה, וזה ממש לא פוגע לי בפרנץ'. אז ככה זה נראה, קצת שייפתי וחיספסתי עם המכונה. אני לא יודעת איך אתן רואות את זה במצלמה, אני כרגע לא רואה את זה דרך המצלמה, אבל אני רואה את זה כמו שזה נראה פה, זאת ההפקה הוורודה, וככה זה לא נראה לציפורן, זה נראה הרבה פחות ורוד והרבה יותר טבעי. אז... יכול להיות שזה נראה יותר מדי ורוד ולא מתאים, אבל בעיניי כשאני עושה את זה על הציפורן זה מאוד יפה, כי אני עושה פרנץ' לבן קבוע הרי בתוך הבנייה. וזו ההפקה השקופה שזה נראה מדהים, אבל בעיניי על הציפורן של הלקוחה ההפקה השקופה נותנת מראה נורא מת כזה, ואני פחות מתחברת אליה ופחות אוהבת אותה, אפילו שאני עושה את הפרנצ'ים. חושבת שהוורוד הרבה יותר יפה, אבל כמובן על הטיפס זה ייראה לכם מאוד יפה. אז היה חשוב לי גם ככה לתת לכם את ההסבר לגבי שניהם. אז אלו שני הטיפסים עם הפרנץ' הקבוע, שהוא בעצם טיפס. אני אשים רגע טופ קוט רק כדי שתוכלו לראות. אני אכניס את זה למכונה, אז אפילו טיפה מנצנץ לי פה, וזה מהמברשת שלא ניקיתי אותה, אבל לא נורא. טוב, אז זה עם ההפקה הוורודה. ולמכונה עם ההפקה השקופה. אז אלו הטיפסים שניתן לעשות פרנץ' קבוע בעזרת טיפסים, וכמו שאתן רואות, הפקה שקופה, הפקה ורודה, אבל הפרנץ' יוצא פשוט מהמם, יוצא טבעי, בכלל לא חושבים שיש כאן טיפס על טיפס. אפילו תראו מבחינת האובי, תסתכלו, כאילו זה ממש ממש לא עבה, ובבנייה זה בכלל לא נראה אפילו. אז אני מקווה שנהנתם ועזרתי לכם, ונתראה בסרטונים הבאים.
המצרפות לערוץ. הסרטון היום הוא בעצם סרטון של פרנץ' קבוע, שהוא פשוט ישב הרבה זמן בעריכה. אתן יודעות, מי שעוקבת אחריי בערוץ של הוולוגים, יודעת שהיום אני עורכת את הסרטונים, והוא די נשכח, עד שלפני כמה ימים,